תכנון פיננסי הוא לא מילה גסה. למעשה הוא כלי עבודה שכל מנהל צריך לדעת לשלוט בו. הטעות הנפוצה בתכנון פיננסי הוא בעצם לחשוב, בוא נראה מה הכסף שיש לי ביד ומה אני יכול להוציא. היום אני אגיד לכם למעשה להסתכל תכנון פיננסי מנקודת מבט אחרת לגמרי. תכנון פיננסי הוא בראש ובראשונה תכנון הכנסה. בוא נראה מה אנחנו צריכים להכניס החודש כדי שנוכל להגיע ליעדים שהצבנו לעצמנו. גם ליעדים מבחינת ההוצאות, גם ההתחייבויות וגם היעדים העסקיים שהצבנו לעצמנו. תכנון פיננסי נכון מתחיל קודם כל בתכנון ההכנסות ואחר כך בתכנון ההוצאות. ההוצאות צריכות להיות פועל יוצא של מה שהכנסתם ולא איך להתמודד עם מה שהוצאנו. תכננו את ההכנסות, תחלקו את זה עם הצוות שלכם, תציבו יעדים חודשיים, שבועיים ויומיים ואתם תראו שההכנסה שלכם תגדל. נתראה בטיפ הבא.